מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פלי ממשיכים בהארי פוטר. יש לנו את החיה הזאת, איך קראו לה? שכחתי את השם שלה. שכחתי את השם, אבל יש את החיה הגדולה הזאת שהיא קטלנית אש. עכשיו בטח אפשר, מה זה בטח? אפשר להסתובב איתה, נו נכנסתי אבל בחיית. נכנסתי פה אבל בחיית. אפשר להסתובב איתה בכל הערים פה, בכל השדות פה, בכל המקומות פה. וזה קטלני רצח. אנחנו נסתובב, אנחנו נלך לאגוורד עוד מעט, נסתובב שם איתם, שמעתי אותכם. שמעתי, אני אעזור לך. כן. שמענו את זה. אז לא צריך לשמוע את זה עוד פעם. פה עכשיו בטח כל מיני... זהו, ככה? אוקיי. יותר פשוט. זה הבוס כביכול. במקום להסתובב פה כמו זה, צריך לחסל את הבחור צ'יקו, או לא לחסל אותו, אלא להיות איתו, להיות חבר שלו, ואתה מגיע לזה. עכשיו יהיה סרטון, קטלנים. אני מקווה שזה האחרון. אנחנו נלך לבית ספר עם היצור, עם החבר החדש שלנו הגדול, נסתובב שם, נתלהב, כולם יגידו וואו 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 וואו, מאיפה, גם אני רוצה, אבל הם לא יצליחו, כי הם לא מספיק חזקים כמו הארי פוטר, בשביל להשיג אחד כזה. הם יכולים להשיג מקסימום את המטטה. יש לי גם את המטטה, יש לי גם את ההיפוגריף הזה, ויש לי גם את הבחור השני. שזה קטלני. נו, מה עכשיו? הלו. שלום. איזדורה. איזדורה בעייתית, היא מוציאה מכולם את הרוע מבפנים, ושמה אותו בצנצנת, ומוכרת אותו, או מביאה אותו לגובלינים. Morganak, ay. הוא לקח את זה מהצנצנת והכניס את זה בפנים. מיסטר מורגן? הלאה, בכתי. תברח. תברח. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father. Abba Shela. Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. אבין, זה לא מוציא רק את הכאב, מוציא את כל האמוציות מהגוף שלך, תניה אפס, תניה פשוט רובוט. I've just learned that she's been wielding that magic on students. We must gather the others. בונה איזדורה, תראה מה היא עשתה, איזה בלגן. I need you to return to your common room, all right? בונה איזדורה עשתה פה בלגן רציני. עם הכישוף המאפן הזה, היא חושבת שהיא עוזרת לאנשים, אבל בתכלס תראה מה היא עושה. איזדורה. וכל הרוע היא הכניסה בתוך הדבר הזה, ועכשיו כל זה יתפוצץ והיא תכניס את זה בתוכה, והיא תהיה הכי רשעה בעולם. איזדורה, מה את מבסוטה? מה עשית? קחו נשימה. Students, איזדורה. התלמידים, איזדורה, את חושבת מה את עושה או לא? And why? Because of your arrogance, your obsession with secrets. He won't suffer any longer. Not my father, not my students. לך תסתכלי, אבא שלך הפך לזומבי, אבולד, לך תסתכלי מה קרה לו. Isadora, set down your wand. Professor, מה אתה רוצה שאני אעשה? Throw it away. תן להם השרביט כבר, פרופסור. אקספליאמוס. הופלה, איזדורה? ככה? לפרופסור? איזדורה? אין לה, בוא נחזקה רצח. תעזרו לפרופסור, מה הם מסתכלים? איפה כל החבר'ה? תעזור לה כבר. אבא דה קדברה!
אברקדאברה, זה הקסם הכי חזק, אברקדאברה. לא, הם צריכים לקחת את השרביט וצריכים להכניס אותה לאיזה כלוב או משהו כזה, באמת. היא מסוכנת לאנושות. היא מסוכנת לאנושות, איזדורה. צריך להכניס אותה לאיזה מנהרה, לאיזה קוביה, לשבור לה את המטטה דבר ראשון, ולא יודע מה, לעשות לה איזה קסם שהיא תהפוך לך בראש או משהו. כי אי אפשר ככה איתה. היא עושה בו על הגן, תראה איזה נזק היא עשתה. הארי פוטר, תסתכל מה עשתה איזדורה. אתה תצטרך ללחם נגדה עכשיו נראה לי. אתה מוכן הארי או לא? רוב הסיכויים יצטרך ללחם נגד איזדורה עכשיו. יכול להיות שתצא באיזה... לא יודע מה, מאיפשהו? או שלא? איזדורה מתה, לא מתה? פרופסור, ראיתי את הכל. הכל ראיתי, הבאתי גם את היצור החזק הזה. לך יש אותו? לי אין אותו, איך קוראים לו? אין לו שם, שכחתי. מי, מה? גנדלדוף? The caverns below Hogwarts, where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. זה הכדור הזה. We could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizardkind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrok does. You have. And you will. רנרוק רוצה להגיע לכדור הזה. שם נמצא כל הכוח של האנשים, של התלמידים של איזדור לקחה. הוא צריך עכשיו להגיע לפניו. So the repository is safe from Ranrok for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. עכשיו צריך ללכת. The Ollivander will help me. Another Ollivander. I'm not surprised, as I am sure he will tell you. This wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrok really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. טוב. צריך להגיע לפני הגובלין לשם. לאן עכשיו? צריך לפגוש איזה מישהו, לא? משימות. משימות. כל המשימות האלה של הקסמים, לא יודע, צריך, לא צריך לעשות, אין לי טעם לעשות אותם. נוצא. צריך לדבר עם מישהו, איפה? מה, עם מי אני צריך לדבר, חבר'ה? הנה, בבקשה. הנה בבקשה. עוד פעם רחוק, עוד פעם מחוץ לבית ספר. עוד פעם צריך לצאת מחוץ לבית ספר. אני יכול לצאת עכשיו מחוץ לבית ספר? איפה? לפה, אוקיי. בוא נלך לכאן. לכפר הקרוב לבית ספר. בקיצור, המשימה האחרונה, איך שאני מבין את זה, זה יהיה הקרב על הכדור. אני נגד הגמד הקטן. I hope he can help me craft the keeper's wand. צריך לעשות חיים דחוף, למה יש לי 3? ומה הוא צריך לעשות? עוד כאלה פרחים? 13 דקות לוקח להם לעשות? 13 דקות. עדיף שאני אקח את הפרחים, אני אקח את הפרחים שיש, לשים את הפרחים ככה שיהיה לי לפחות 6. אפשר 5. Owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic,
הנה, עכשיו הוא יתקן את השרביט. Crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. נו, תסתכל. עכשיו הוא אמור להכין לי איזה שרביט. חוץ מזה, גם אין פה איזה אופציה לשדרג את השרביט שתהיה יותר חזקה. למה השרביט שלי בקושי מורידה, היא מורידה 18, 19, 20, שזה בקושי. מקווה שהשרביט עכשיו שהוא ייתן לי, תוריד פי 2, פי 3 יותר. It is done. זה גמור. עשיתי לך את השרביט. השרביט הקסמים. פתח. פתח, הרי, פתח. אני לא תראה, או, עם זהב, או. זהו, תן לי סתכל, מה סגרת כל כך מהר? I should warn you. אני צריך להסיר אותך. I've never seen a one like this before. בחיים לא ראיתי דבר כזה. As Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. רק למטרה מסוימת, אני לא יכול להשתמש בכל הזמן, אומר. I understand. Thank you, sir. אני לא יכול להשתמש בכל הזמן, זה רק למטרה מסוימת, כאילו ספציפית נגד מישהו מסוים, אני צריך להשתמש עם השרביט הזאת, איך זה עובד? או, הנה הליצן הזה בא. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. אין לי חיים, אבל מה? Come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. Any time let goblins take what is rightfully ours. The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? מה אכפת לך? אל תראה לו, זהו. Might this sudden visit to the wand maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Opa. מי גנב? מישהו גנב אותי. מישהו גנב אותי, אחו שני. אין לי חיים אבל, אין לי חיים אבל, אין לי חיים אבל, יש לי שלוש חיים. סבאסה, יש לי שלוש חיים. והם פה מיליון, הם פה מיליון. הם פה מיליון. אין פה מיליון, אין לי חיים. לא, זה טיפשי הדבר הזה. זה טיפשי, אין לי חיים. או, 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 כן, או, או, או. אין לי חיים, מה אני אמור לעשות? אני מוריד להם 5-6. אקספליאמוס, אקספולסו, נו פרינגר.
best you can do. Explosive! Incendio! Bala. Is that the best you can do? Confirm explosive! Bello. Leva. Confringo. Protego. Bombarda. Expulsa. Glacius. Expelliarmus. אני מקווה שזה הסוף, כי אין לי חיים. יש לי עוד אחד. אם הם יתחיל לבוא ולבוא, זה יהיה בלגן. וואו וואו וואו, מי זה? זה אין לי חיים. אין לי חיים וזהו, סוף הסיפור. מה אני אמור לעשות? מי שעושה את הזרמים האלה? סך אותו. מה אני אמור לעשות עם כולם? תן לו, תן לו, אבי. אין לי חיים, זהו. אין לי חיים, זהו. אין לי חיים, מה אני אמור לעשות? אף אחד לא התריע, אף אחד לא עשה שום דבר, שום התראה. שיהיה פה קרב עכשיו. נדחש. גם פה אי אפשר לאסוף חיים. או, איזה בס הזה. או, איזה בס, אני מקווה שיתנו לי. זהו, סוף הסיפור, מה? זה באמת טיפשי, באמת. הדבר הזה עכשיו, זה באמת הדבר הכי טיפשי במשחק הזה, ששולחים אותך לזירה בלי שאתה תתכונן לחיים. איפה אני אמור לדעת שיהיה עכשיו קרב? נו, אני לא יכול, אבל אין לי מספיק חיים. מה זה הדבר הטיפשי הזה? בוא נשבע לך איזה דבר טיפשי זה, אחוז שילינג. איך אני אמור לנצח אותם, אם אין לי חיים? לא, תוציא אותי מזה, מה זה השטויות האלה? לא רוצה, אני לא... אי אפשר, אני לא יכול ללחם, לא יכול ללחם. איך אני אלחם עם שלוש חיים? מה, זה לא הגיוני. בוא נשבע, זה מאכזב רצח. זה באמת מאכזב רצח. נשבע לך, זה ממש מאכזב. זה ממש מאכזב הדבר הזה. אם יש משהו מאכזב במשחק הזה, זה. עכשיו אני צריך להקשיב הכל מחדש. איזה טיפשי זה, אלוהים, ישמור. אין מצב שיעשו משחק נורמלי בחיים, אין מצב. כל משחק יש משהו טיפשי שהם עושים. נשבע לך, בונה, זה באמת מציק. אין משחק שעושים אותו בהכל פיקס, הכל נורמלי. מאיפה אני אמור לדעת שעכשיו הולך להיות קרב ויש לי שלוש חיים? אין חיים מסביב שאני יכול לאסוף, אין כלום. זהו, בקיצור, אספתי 25, הלכתי לפי השיטה של המשחק הזה, בניתי מלא כאלה פה של החיים, וזהו, אחי, המשחק הזה פשוט בעייתי. בקטע הזה של ה... בקטע הזה הוא פשוט בעייתי רצח, אין לי מספיק פרחים. צריך לעשות עוד פרחים, אוקיי. זה כזה מעצבן. זה כזה מעצבן שהוא שולח אותך למקום כזה ואתה לא יודע מה קורה, מה לצפות. זה טיפשי רצח. יאללה, ממשיכים. ממשיכים לכם, אני הולך על אחד אחד. ננעל על אחד ונותן לו פיצוצים עד הסוף. Yeah.
פוגעים בי, לא פוגעים בי, לא מעניין אותי. יש לי מלא חיים, טונה של חיים יש לי. תן לו, תן לו, תן לו. תן לו חיים, ארי פוטר, קח חיים, הנה על אחותך, אני לוחץ לו על החיים, ארי. כמה הם פה חבר'ה, כמה הם פה, מה נסגר? נו, מה נסגר? כמה אתה תביא? כמה אתה תביא? כמה אתה תביא? כמה אנשים הוא יביא? אני לא מבין. זבל, ישר שם את ההגנה שלה. ישר הוא שם את ההגנה שלה. ישר הוא שם את ההגנה. צריך לאסוף את הכחולים בקיצור. על זה, על זה, על זה, ארי, זה שוכב שם, יאללה איתו. קח את החיים, ארי. כמה זמן אני אשתרך? מה נסגר? צריך סגול משהו, איפה יש לי סגול? זה זה במקום זה. די כבר! כך חיים, ארי! כזה שיגמר כבר. הוא לא נגמר פשוט. הוא פשוט לא נגמר, אני כבר שעה פה עם המשחק, הוא פשוט לא נגמר. פשוט לא נגמר. הרגו אותי עוד פעם, זה הפעם השנייה שהם נסים. אחי, אני אומר לך, אין לי כבר כוח למשחק הזה, נשבע לך, אני מת שהוא ייגמר כבר. אני לא רוצה לשחק בו יותר. הקרבות פה מתחילות להיות, הקרבות פה פשוט מעצבנות רצח. מאוד מעצבנות, אני כבר יושב פה על הקרב המסריח הזה, קרוב ל-30 דקות. קרוב ל-30 דקות אני יושב על הקרב הדפוק הזה. קרוב ל-30 דקות. זה כבר מתחיל להצבן אותי. ממש, אבל להצבן, שבא לי פשוט לחבוט את המשחק, נשבע לך. מתחיל להצבן רצח.
אחי, אין לי כוח למשחק הזה, נשבע לך, עזוב אותי. באמת, עזוב. אין לי כבר כוח למשחק הזה, נשבע לך. אין לי כוח למשחק, אני יושב פה כבר מעל שעה על הקרב המסכן הזה. אין לי כוח, הם באים פה מיליון אנשים. אין לי כוח לדבר הזה, אתה צריך לאגור כוח לכחול בשביל החמור הזה. אין לי כבר כוח, מבחינתי זהו המשחק הזה, נמאס לי ממנו, עזוב אותי. אין לי כבר כוח אליו, אין לי כבר כוח, כבר הוריד לי את כל החשק המשחק הזה. הוא נהיה דפוק ברמות מטורפות, מבחינת הקרבות הוא פשוט גועל נפש, בא לי להקים המשחק הזה כבר. רק מבחינת הקרבות הם פשוט נהיה, הקרבות פשוט נהיו מגעילות ברמות מטורפות. אני מבחינתי עכשיו מפסיק עם המשחק הזה תקופה מסוימת, אני צריך לנוח ממנו כי הוא כבר נהיה מגעיל. זהו. נתראה בהמשך ויאללה ביי.